אוקיי, אז אם נזיז את חבל ל-2.50, נוכל לשנות את מזג האוויר לגשום. הכנת את הדוח מס לטיטון? לא, עדיין לא, אני על זה. אוקיי, אני צריך גם להביא אורח ל-5.40 לי, טימבי. טימלס, מצלמות חדשות עם אינפו אדום קנית? לא, נו, אני עושה מיליון ואחת דברים. עדיין לא יצאנו עם עונה 2 של עם טימבי, ויש עוד מלא מה לעשות. אני חייב מתמחה. טורבו, לך תשיג לי מישהו צעיר שיתמחה אצלנו. כן, בוס. אוקיי, אז איפה בדיוק אני שם את הפינה של דוד? איפה אני אשיג מתמחה עכשיו? פסט, אתה. מי? אני? כן, אתה, בוא לפה. מה? הבנתי, אתה מחפש מתמחה. כן. מצוין. אז הגעת בדיוק למקום הנכון. יש לי את מה שאתה צריך. נו, איפה שמתי את הדבר הזה? זה היה איפשהו פה. הנה. מה זה? תכיר, זה ה-INBI 2.0, מגיע עכשיו עם חיבור Wi-Fi 1080p, HD, USB, חסין להבנת ותומכת ב-MP4. אצלך עד 7 ימי עסקים. מה זה? למה יש לך שם אנשים מאחורה? אדוני, אתה רוצה את הדיל המטורף הזה או לא? כמה זה עולה? בשבילך, 30,000 צעצועים, אבל רק אתה נראה בחור נחמד. טוב, לקחתי, אבל אני משלם בקופר. מצוין, שמח לעשות איתך ס... רגע, מה עם קופר? נו חווי, אלה שעות להגיע? מהירות, אתה צריך להגיש את התחזית. ושים חליפה! זו פעם שלישית שאתה מגיע לבוש כגברת. מה? היי, הלו, מה עשיתי? מה לעשות? תקראי מהפרומטר. ברוכים הבאים לתחזית, אני אינבי, והיום הולך להיות 80 מעלות, יהיה קר. רגע, מה? כן? מה קורה פה? מי את? אני אינבי. את מנסה לגנוב לי את העבודה, בואי לפה, בואי לפה. היי, מה עשיתי? לכי פה, גלבי. קאט. שלום אחי הבן הפרק של אופן דבר דברי דבר סיטו חדש של הפרלמנט, אנחנו הולכים להמשיך, והיום אנחנו פה מחוץ לבית שלי, אני לא יכול להיכנס, מישהו שם לי פה טיבה, בוא נראה מה יש לנו כאן, חפש את המטמון, זה טיטו השאיר לי, אוקיי כן ראיתי הוא השאיר לעוד כמה אנשים, אני יודע לפתור את הרמזים הראשונים כי עשיתי את זה עם מר שיבולת, הם לובשים הכל כחול אבל הם לא דרדסטים, אוקיי. אפשר לפתור את זה, לראות לאן זה מוביל. קודם כל, אבל בוא נפנה לעצמי את הכניסה לבית. לא ייתכן שאני צריך לשפור בלוקים כדי להיכנס לבית של עצמי. תכלס, אני לא צריך מפה כלום, אולי... אולי תעמד קצת להשאיר פה זבל? יש לי שתי טוטמים! הסקתי את זה עם טיטו. והסקתי עוד Ancient Debris. אני חושב שיש לי מספיק כבר. מה אני אשים את זה? מה יש לי כל כך הרבה בריקס? מה? מה ניסיתי להכין, אני לא זוכר. טוב, אני חמם את זה. אוקיי, יש לי את הדבר הזה, את הנדרייט. יש לי פה עוד 2, ומשלבים את זה בעיקרון עם גולד, אם אני לא טועה. יש לי רק גולד אחד. וואו, איך התדרדרתי. הנה, אני צריך... אני צריך 4 נדרייט. אוקיי, אין לי מספיק. לא משנה, צריך להשיג עוד. אני צריך לשדרג את הארמור שלי לנדרייט. אני דיימונד עדיין. טוב, אוקיי, כן. הרמז של טיטו זה היה, הם לובשים כחול, הם לא דרדסים. קודם כל, דרדסים לא לובשים כחול, אוקיי? הם לובשים לבן. ודבר שני, אני חושב שנדבר על המשטרה. אוקיי, זה טרול שעשיתי עם מר שיבולת. נהיה לי פה באמצע אמור להיות. הנה, הדבר הרועש הזה שיש פה. מה שמזמן את הוורדן, אבל הוא לא עובד כי שברנו אותו. טוב, בואו נחזיר את זה. וואי, כמה צרכות. טוב, בעיקרון זה הרמז הבא, הוא נמצא כאן. חפש את המטמון 2, זה תעשו פרסה. תעשו פרסה זה בעצם ללכת למרוצי סוסים, כי פרסה וסוסים. המרוץ סוסים נמצא ממש כאן, בעטיבה שלנו אמורה עדיין להיות כאן. הנה, פה, מצוין. אוקיי, חפש את המטמון 3. מתחשק לי בטן גב. אוקיי, בפה זה בדיוק איפה שנתקעתי, כי בטן גב, אני מניח שמתכוונים לחוף, אפשר שם, יש שם מיטות שיזוף וכאלה. אבל הייתי שם ולא מצאתי את הרמז הבא. בואו נראה, הנה, פה זה החוף. עכשיו, טיטו הבטיח לי שכל הרמזים עדיין במקום שלהם. אבל פה אני לא רואה את הטיבה. אולי שם את זה במים? הנה. הנה. אוקיי, חפש על התמון 4. לכו 142 בלוקים דרומה, ואז 24 בלוקים מזרחה. מה? טוב, אני לוקח את הספר איתי, אני לא אזכור בחיים. אני אחזיר אותו אחרי זה. אוקיי, 142 בלוקים דרומה. דרומה זה לשם. אני צריך לספור עכשיו עד 142? לא. בוא נראה. אנחנו ב-791 פה. עכשיו, 791 בעוד 142, אני אמור להגיע עד 933. אוקיי, בוא נגיע ל-933. אוקיי, ישר. 933 זה פה. ואז אני צריך 24 בלוקים מזרחה. מזרחה זה שם. אני צריך
להגיע ל-2124. אוקיי, 2124 ו-933, זה פה. אין פה כלום, עבדו עליי. זה, אין פה שום דבר. עוד פעם טוויטר עושה לי, גורם לי לחפש דברים שאין. וואי, אני ארוג אותו. זה לא פעם ראשונה שהוא עושה לי את זה. נראה, הוא ניסה להביא אותנו לחנות רדסטון. יכול להיות שזה, אני מניח שזה זה. אבל אין פה כלום, למה הוא הביא אותנו לכאן? מה יש בבלוק הזה? ספציפית בבלוק הזה. פה כלום. רימו אותנו, אני רוצה החזר כספי. אני הולך לטבוע אותו. טוב, אני רק אחזיר את הספר הזה למקומו, למקרה עוד מישהו רוצה לפתור את ה... לא יודע איך לקרוא לזה. את הסכם הזה? אוקיי. טוב, לא. זה סתם שרף לי זמן מהחיים. אני, מה שרציתי לעשות היום, זה לתקן את חוות הסקלטונים של חווי. עכשיו, בשביל זה אני צריך בעיקרון סולסנד בשלטים. נראה לי זהו. יש לי שלטים? יש לי עץ. סולסנד יש לי? אני חושב שאין לי סולסנד. אני צריך אחד רק. איך זה הגיוני שבכל הזמן ש... הנה, יש לי אחד. אוקיי, אוקיי. אחד בדיוק בול יש לי. אוקיי, תמיד אני צריך גם דליים. איך זה דליים? טוב, בוא נעשה קודם כל את השלטים. זה יספיק לי, אפילו זה יותר מדי לדעתי. הנה, אני אשן רגע. אוקיי, עכשיו אני רק צריך דליים. יש לי פה... אוקיי, יש לי פה איירון שגנבתי ללוקריו. הוא לא לוקח איזה חזרה, זה היה לפני הרבה זמן. הדפק? מה? טורבו, מה הוא עושה? טורבו, אתה צעיר, לא? אל תעשה את זה, שווה לחיות. אוקיי, טוב, לא יודע מה הוא מנסה לעשות. אבל אוקיי, בוא נראה, אני צריך, אני רוצה שתי דליים. אני אנסה שוב, מה? טוב, לא יודע, טורבו נהרס. התקלקל לנו הטורבו, אנחנו צריכים חדש. בוא ניקח מים, ואני מוכן לסדר את החוות סקלטונים. נראה לי שאני לא שוכח שום דבר. עכשיו אני אסביר לכם, חוות הסקלטונים כרגע היא מאוד לא יעילה, אוקיי? זה עובד בצורה כזאת, אני ארד לפה, שהסקלטונים פשוט מופיעים שם מאחורה, בוא נראה אם אני יכול לגשת לשם, פשוט מופיעים כאן, והם נופלים למים ובאים לפה. אבל צריך להרוג אותם פה עם חרב רגילה או משהו, אני יכול לתקן את הפיקקס, וזה לוקח יותר מדי מכות, אתם יודעים איך חוות אקספי אמורה לעבוד. זה לא חוות אקספי טובה. טוב, בוא ממשיך להתאבד, לא יודע מה קורה איתו. טוב, בוא נסגור פה. אז מה שאני צריך לעשות עכשיו זה שכשמגיעים לפה, הם יעלו 22 בלוקים, אני לא טועה, ואז הם יפלו והם יהיו מכה אחת מלמות, ואז יהיה הרבה יותר קל להרוג אותם. עכשיו, התשתית, החלק העיקרי פה כבר בנוי, אני רק אחסום פה, יופי, כדי שלא יעברו, כי אני צריך את המקום הזה פנוי. אוקיי, יופי, נראה לי אני יכול לחצות פה חופשי. אוקיי, הנה הסקלטונים שם, הם יורים אחד על השני, הם לא הכי חכמים. עכשיו אני צריך לשים את כל זה מים עד למעלה. עכשיו נראה לי זה אמור להיות מקורות מים. יש לי פה מים, אוקיי, מצוין. ואני צריך לשים פה למטה, אני צריך לשים פה סולסן. מה שאומר, אני הולך לשנות טיפה איך שהחווה עובדת. בוא נשים את זה פה, נציף את הכל, למה לא? ואני לא יודע למה הכנתי כל כך הרבה שלטים. שלטים זה יותר לגרסה ישנה. אוקיי, ואני שם פה מים, הנה, זה כבר מעלה אותי, מצוין. אז עוד פעם מים, אוקיי, יש לי בעיה עכשיו בלרדת. איך אני יורד מפה? אני רוצה לשבור גם פה בצד, ואני אצליח. טוב, רגע, אוקיי, די. אני אשבור את שתי הבלוקים, כי אחרת זה יהיה סיוט. אני אציף פה טיפה את המקום, אבל לא נורא. כי אני כל הזמן צריך לרדת ולעלות כדי להביא מים. נעשה ככה, נעשה, לא, ככה. אוף, זה ייקח זמן, לא תהיה יותר קל. בראש שלי זה היה יותר קל. רגע, אוקיי, אם אני צריך 22 בלוקים, ואני מתחיל מגובה מינוס 32, אז אני צריך גובה 12, לא? סליחה, גובה מינוס 10. אוקיי, אם אני מתחיל מגובה פה, מינוס 32, ואני צריך 22 בלוקים למעלה, אז אני צריך להגיע לגובה מינוס 10. אוף, זה יהיה מעצבן. את האמת? יכלתי לעשות את זה בלי לשים את הסולסנד בהתחלה, ואחרי זה להוסיף אותו, אבל בסדר, לא נורא. למה הסקלטונים ממשיכים להרוג את השני שם? מה קורה שם? אוקיי, אנחנו כבר בגובה מינוס 20, רק עוד 10 בלוקים, ואני לא רואה כלום, הכל שחור. למה אין לי טורצ'ים? אוקיי, אנחנו מגיעים תכף. אוקיי, פה יש לנו את גובה מינוס 11, מצוין, וואו, אנחנו ממש ממש קרובים. אוקיי, רק עוד שתי בלוקים של מים לדעתי, וזהו. עוד פעם טורבו, מתאבד? אין, הוא איבד את זה. אוקיי, זה גובה מינוס 12, ו... אוקיי. אני מניח שזה מה שהוא רצה. אוקיי, גובה ככה, גובה ככה. בום, זהו, הגענו למינוס 10 לדעתי, נכון? לא, אני צריך עוד 2 עכשיו. שיט. טוב, 1, 2, זהו, עכשיו זה עד מינוס 10. אוקיי, עכשיו מפה אני צריך להביא אותם לשם. אני צריך לחסום את כל מה ששברתי פה גם. אוקיי, עכשיו יש לי שימוש לשלטים. בוא נחסום את החור הזה. רגע, נחסום. וואו, אני לא רואה שום דבר, הכל שחור. אוקיי, אנחנו פה, אנחנו בגובה הנכון. עכשיו מפה הם יעלו, ואני צריך לדחוף אותם לשם. אם אני אשים ככה, זה מספיק, נכון? כן, הם יגיעו לפה, ואני לא צריך להזיז אותם יותר מדי, פשוט פה נעשה חור למטה, נכון? זה מספיק, ומפה הם יפלו למוות. אני אמור להגיע לאיפה שהחווה עכשיו, לאיפה שהחדר, מצוין. אוקיי, הם אמורים ליפול לגובה הזה, התיבה הזאת קצת חסרת משמעות שהיא כאן, ואני צריך לחסום את כל זה ככה, טק טק טק, מצוין. אוקיי, זה אמור לעבוד עכשיו, אם אני
לא עשיתי שטויות, בוא נראה. וואו, מה יש פה, מה זה? חבר'ה, תפנו פה בבקשה. תפנו, אני צריך לשבור את הבלוקים שתוכלו לעבור. רגע, אני נראה לי במקום הלא נכון. כאן? אני יכול מפה? וואו, יש פה יותר מדי סקלטונים. טוב, בוא נפנה פה זריז. אוקיי, ככה, זהו? מספיק? בוא נראה אם זה עובד. בעיקרון הם עולים עכשיו, הם אמורים ליפול. עכשיו הרבצתי להרבה מהם, אז אני חושב שהם ימותו פשוט שהם יפלו עכשיו. קדימה. רגע, יכול להיות שלא חישבתי את זה. יכול להיות שהמים מתנגשים לי פה, רגע. הם נתקעים פה, זה לא טוב. אוף, אני צריך להעיר שם בפנים ולראות מה קורה. אין לי טורצ'ים, איפה יש פה דיבה עם טורצ'ים? טורצ'ים, יש פה טורצ'ים? לא, אין פה טורצ'ים. טוב, זה לא עובד, אני חושב שאני יודע למה זה לא עובד. ניקח טורצ' מפה, לא. אני אין לי כוח לעלות עכשיו להביא טורצ'ים. אחד נפל. על אחד זה עבד. ועם ארמור. תמות. טוב, אני הולך רגע להביא טורצ'ים ואני חוזר. אוף. בוא תראו, יש לנו פה את הבניין החדש של חבי, שמאוד מקל עלינו לגנוב דברים ממנו. הכל פה מסודר בטיבות ככה יפה. אני לא יודע אם יש לו טיבה לטורצ'ים. יש לו מקלות. כן, אני לא חושב שיש לו טיבה לטורצ'ים. יש לו פה קול אולי? פה קול אפילו. אוי, חבי שהוא צריך חדר למשהו, הוא פשוט עושה בניין, משתמש בקומת קרקע וזהו. הוא מבסוט על עצמו. בוא נראה איפה יש טורצ'ים פה אולי? שתיים. וואו, זה עיר ענייה. עוד שתיים, בוא נעלה, אנשים יש רק זוגות. תאמת, ארבע זה מספיק לי, אני יכול להשתמש בארבע, יאללה. אני עובד לשם, אני גם שובר טורצ'ים בדרך, כי אני צריך. טוב, בוא נראה עכשיו, אני בא לפה, אני יאיר, נשים ככה, לפני שירצחו אותי, ובואו נראה למה זה לא עובד. אני חושב שאני יודע למה זה לא עובד. כן, בגלל המים פה. אהה, אמור להיות פה מים, אבל זה מתנגש עם המים ששמתי כאן. עכשיו, בעיקרון, אני יכול לשים ככה. יו, יש לי מלא שיט של הסקלטונים. אני יכול ככה, ואז הם יבואו לפה, אבל עכשיו הם נתקעים כאן. אם אני שם פה שלט, לא. אם אני חוסם פה את המים עם שלט נגיד, כן, זה כבר לא מעלה ואני גם תקוע עכשיו, יפה. אוקיי, בוא נחזיר לך שזה היה. אוקיי, אין לי כל כך פתרון, אני יכול לעשות את זה ככה, פשוט נתקעים פה ודוחפים לך את השני, אני יכול להשאיר את זה, נראה לי את הפתרון הכי יעיל, כאילו זה ייקח טיפה יותר זמן, למה יש פה סקוויד? למה הופיע לי סקוויד בתוכה? טוב, הנה האייטם הלך לשם. אוקיי, עכשיו אני רק צריך להוריד את הטורצ'ים, לנסות לו למות, ולברוח. תברח, איי, נתחילו. טוב, אוקיי, זה אמור לעבוד, הנה יש פה סקלטונים מקודם. האינבנטורי שלי מלא בשיט, בוא נעיף הכל. אוקיי, ובוא נחכה, בוא נראה אם זה עובד. בעיקרון רק עומדים פה, נפל אחד באמת, כן, זה כי הוא ירה עליי ויש לי טורנס. בכל רגע נתון אמורים ליפול סקלטונים, אמורים. נפל עם ארמור, יפה, איך אני אמור לבדוק ככה? הנה, רצתי לו, מרביץ עם היד. זה עובד. חברים, שיפרתי את חוות הסקלטונים ב-200% יעילות. אני חושב שמגיע לי כניסה חינם לפה על מה שעשיתי. תראו איזה יופי. אני יכול לתקן את הפיקקס ככה. כן, הבעיה היחידה שהם נתקעים שם איפה שהראיתי לכם, אבל חוץ מזה. מצוין, עשינו את זה. טוב, אני אעשה פה את הפרק, מקווה שנהנתם. אם יש לכם עוד רעיונות לחוות שאני צריך לעשות או לשפר או מה שלא יהיה, תגידו לי בתגובות. ויאללה, נתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי.